דבר ראשון, רציתי לדבר על פרשת השבוע. עכשיו, באמת לא ידעתי איזה פרשה לקרוא, פרשת ביער, פרשת בחוקותיי. אבל ראיתי שבאמת שתי הפרשות האלה הן כמו פרשה אחת, שפרשת ביער מתחילה בפסוק, וידבר השם למשה בהר סיני לאמור. היא מתחילה בהר סיני. דווקא הפרשת בחוקותיי מסתיימת באל המצוות אשר ציווה השם אל משה בני ישראל בהר סיני. כאילו שתי הפרשות כאילו הם איזה פרשה אחת שמסתיימת בהר סיני. רציתי להתייחס לשתי הפרשות האלה. פרשת ביער היא מכילה המון מצוות, מצוות השמיטה, היובל ועוד דינים נלווים לגאולת הקרקע וכו'. ופרשת בחוקותיי בעיקרה מתעסקת בברכות והכללות, אם תעשו ככה, יקרה ככה וכו'. והרמב"ן אומר על הכללה שהיא מכוונת על תקופת חורבן בית ראשון. באמת בהקשר הזה רציתי להביא כמה דברים שלמדתי ביחד עם הנהל. אז דבר ראשון שבאמת מאז חורבן הבית עד היום לא יכולנו לקיים המון מצוות. ולכן אנחנו לא יכולים לקיים את לתקן את כל חלקי הנפש שיש לנו, שזה כנגד המצוות. וזה קשור לעוד משהו שלמדנו, שבידוע שבזמן החופה החתן אומר את הפסוק, אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים וראש שמחתי. ובאמת שואלים מה הקשר של הפסוק הזה לזמן של החופה, שכל שמחים והכל. והתשובה הפשוטה, שהפסוק הזה למה הוא בא? להגיד לנו כמה שאתם שמחים, כמה שאתם שמחים, לא לשכוח את ירושלים ולדעת שהשמחה עדיין לא שלמה ועדיין לא יכולים לשמוח עד הסוף, כי אתם עדיין לא יכולים לקיים את כל המצוות. ואם מסתכלים במבט יותר עמוק, אז בעצם הפסוק הזה משהו בא להגיד לנו דווקא לא רק לזכור את זה כמשהו שקרה ואין מה לתקן, אלא להגיד לזוג הצעיר שיש להם מטרה ויש להם כיוון. שהם יכולים בעצם על ידי שהם באמת יקיימו את הבית כמו שצריך ועל פי הלכות התורה והכל, הם יוכלו באמת ממש להביא לבניית בית המקדש, שהרי במקדש זה מקום השוואת השכינה, וכתוב בגמרא שאיש ואישה זכו, שכינה ביניהם, וככה כל זוג וזוג שבאמת ככה יזכה ויוכל לבוא ולעזור ולהביא עוד שכינה לעם ישראל, וככה כתב את הגאולה. ואני חושב שבאמת זה דבר מאוד נכון, שזה דברים, מדובר באמת לתקן בית המקדש ולהביא את זה בדברים מוכנים, כי הרי למה חרב בית המקדש? בגלל באמת סיבות מוכניות, שנאת חינם ולשון הרע. ואם אנחנו עושים בדיוק ההפך, ומרבים אהבה ואחווה ורעות, ושכינה שורה בנו, והנה כמו שכאן אנחנו רואים איך שכל האנשים הגיעו ביחד לשמוח ביחד, וככה כל חתן וכלה שמגיעים, הכל ככה שמח וכולם שמחים. אז באמת אפשר ככה לעשות בדיוק את הפעולה ההפוכה מהשנאת חינם, ובאמת להביא לבניית בית המקדש. באמת אני מאחל לנו שנזכה לראות בבניית בית המקדש. בהזדמנות הזאת רציתי קודם כל להגיד תודה להשם שהפגיש בינינו, שבאמת אני חושב שזה דבר מאוד חשוב, כי צריך המון סייעתא דשמיא בכל העניין הזה של זוגיות. קודם כל להכיר את בת הזוג, ואחר כך איך שהכל יסתדר, שהכל יהיה בסדר כמו שצריך. לאחר מכן אני רוצה להגיד תודה לסבתות שלנו, לסבתא שלי, סבתא סעדה שהגיעה לפה, וסבתא של הנהל, ותודה להורים, שבאמת ההורים שלי, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על הכל, באמת על כל הדרך. אני מאוד מודה לכם שתומכים ואוהבים ותומכים ומאוד שמח. וראש המנהל, באמת תודה רבה, אני חושב שזכיתי להקים משפחה מדהימה, באמת, וכל מה שעשיתם, הכל נפלא, תודה רבה.
תודה מיוחדת לענאל, באמת רוצה להגיד לה ששמח מאוד שהכרנו, באמת כל רגע איתך זה הרגע הכי שמח והכי מושב בחיים, אני באמת מאחל לנו לנו רק טוב, באמת שרק טוב, שיבנה בית נאמן בישראל, ותודה רבה לכל מי שהגיע, זה מאוד שמח.